ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים. אז כמו שאמרנו, היום היה דבר גדול מאוד, יצא לעולם ספר נוסף, משהו מפליא מאוד, נפלאות הצדיקים, ג' שתבח הבורא. עכשיו זה הגיע מהדפוס, עם ריח עדיין של הדפוס. אז מי שרוצה לקבל את זה, יכול לקבל את זה לזיכוי הרבים ברחוב ספר התניה 5, בכפר חבד, וזה לעשות נחת רוח לבורא יתברך ולקרב את הגאולה ומתנה לקדוש ברוך הוא, לרבה ולכל עם ישראל. אז אנחנו לומדים עכשיו תניה פרק מ"ד, אנחנו נלמד קצר מהסיבה הפשוטה שצריכים רפואה שלמה. עברתי ניתוח היום בעין, ובעזרת השם שיהיה רפואה שלמה. ירון בן חווה, תגידו פרק תהילים. והנה כל מדרגת אהבה, משתי מדרגות אלו, אהבה רבה ואהבת עולם, נחלקות לכמה בחינות ומדרגות לאין קץ, כל חג לפום שיעור הדילה. הפרק שלי זה סמכי. סמכי. אילנה, אינגלה. אז ברוך השם. אז ככה, אמרנו שיש שתי מיני אהבה, אהבה רבה ואהבה בתענוגים. אהבה רבה זה אהבה רבה שעולים ממנה לאהבה בתענוגים, ואהבת עולם. אהבה רבה זה מה ששייך בצדיקים, אהבת עולם זה מה ששייך גם בנו. עכשיו צריך לדעת, נו, אז הוא אמר שיש שתי אהבות, אהבה רבה ואהבת עולם. נו, אז מה, זהו? לא, זה מתחלק למיליונים של מדרגות. כי כל אחד בצדיקים נמצא באהבה רבה בדרגה אחרת, וכל אחד מאיתנו נמצא באהבת עולם בדרגה אחרת. אז זה מיליונים של מדרגות. אז זה מה שכתוב פה. ששני מדרגות אלו, אהבה רבה שזה אצל הצדיקים ואהבת עולם שזה אצלנו, נחלקת לכמה בחינות ומדרגות לאין קץ, כל אחד לפום שיעור הדילה. כל אחד לפי מה שהוא העבודה שלו בעבודת השם, באהבה, באהבת השם. כמו שכתוב בזוהר הקדוש של הפסוק, נודע בשערים בעלה. מי זה נודע בשערים בעלה? בעלה זה כנסת ישראל, ומי זה הבעל שלה? הקדוש ברוך הוא. דאי הוא התיידע והתדבק לכל אחד לפום מה דמשער בליבה. אז הקדוש ברוך הוא נודע ונדבק לכל אחד לפי מה דמשער בליבה, כל אחד לפי מה שהוא משיג אהבת השם ויראת השם, אז ככה הקדוש ברוך הוא מתגלה אליו. אז במי זה תלוי? בנו. זה תלוי בנו. ולכן נקראים דחילו ורחימו, דחילו זה יראה ורחימו זה אהבה, הנסתרות להשם אלוקנו, ותורה ומצוות הן הנגלות לנו ולבננו לעשות חולי. אז הנסתרות להשם אלוקנו, ומה מוטל עלינו? תורה ומצוות הנגלות לנו לבננו לעשות את כל דברי התורה הזאת באהבה ויראה. אז כמו שאמרתי, העין הזאת צורפת לי, אז סליחה מכבודכם, אנחנו נצטרך לעצור פה, אז אנחנו מיד נעבור לברכות. ואני מקווה ששימחתי אתכם עם הספר, ובפרט את גברת וולף. חשוב שתהיה בשמחה, וכולנו חשוב שנהיה בשמחה. והיא רצה לפני אבינו מלכנו שבשמיים, שהקדוש ברוך הוא, ברוך השם, ברוך השם. אני עוד יותר שמח. אמן, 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 אמן. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא
ברחם אב הרחמים רב הרחמן, ישחרר את כל השבויים החטופים בריאים ושלמים לביתם לשלום בשנייה זו, בשביל שיהיה יתגדל ויתקדש מרבה, ויחזיר את כל החיילים בריאים ושלמים לביתם לשלום, ואת כל הפצועים ירפא באופן של מעמד הר סיני שברא להם איברים חדשים, ומי שאין לו, מי שלא נשוי שהקדוש ברוך הוא יחתן אותו, ומי שיש לו ילדים ייתן לו נחת חסידים מהם, ומי שאין לו ילדים שייתן לו ילדים, וכל הילדים יעשו כיבוד אביהם דאורייתא כהלכה, וכולם יעשו נחת חסידי, וכל מי שנשוי שיהיה לו שלום בית מושלם, וכולם יהיה להם בריאות איתנה, לא יהיו חולים, וכולם יהיו עשירים, פרנסה ברווח הכי גדול שבעולם, וכל הברכות יהיו באופן של מלכנו בראשנו, משיח צדקנו איתנו בפועל ממש, וכל הברכות מהקדוש ברוך הוא יהיו באופן של עד שאיבלו שפתותיכם מלא מרדי, והכל באופן של והריקותי לכם ברכה עד בלי די, וכל אחד ואחד מאיתנו יזכה לרקוד בחתונה של הנינים שלו, תוך בריאות איתנה, בלי פיליפינים, בלי טיטולים ובלי כיסאות גלגלים. וכל זה יחד עם משיח צדקנו בפועל ממש ממש ממש. בסדר. בסדר, בעזרת השם. ערב טוב לכולם, אנחנו פשוט מסיימים כי אני אין. עברתי לייזר בעין היום, אבל בלי בדיחה אי אפשר. וגם סיפרתי את זה לרופאה שעשתה לי את הלייזר. רופא אחד שהייתי עובד איתו, אז הוא הלך לעשות אולטרסאונד. אולטרסאונד זה גלים, בודקים את הבדיקה עם גלי קול. ואז הפרופסור, ראש המחלקה, שהוא חבר שלו, אומר לו, היום אנחנו עושים לך את הבדיקה עם לייזר. אמר לו, מה? אולטרסאונד עם לייזר? איך שייך? אז הפרופסור צועק, לייזר, בוא תעשה לדוקטור את הבדיקה. לא לייזר להסרת משקפיים. היה לי בעיה ברשתית. כל הברכות, כל הישועות, פסח כשר ושמח, בשורות טובות.